הסיפור שלי על איך הגעתי להיות מנחה בטד התחיל למעשה מטד טוק. לפני עשור נמצאתי באיזושהי צומת דרכים בחיים שלי, שבה כל אדם שני שפגשתי שאל אותי את השאלה הבאה: מה את רוצה לעשות? אז כמובן שכמו כל אחת אחרת, כמו ילדה טובה ירושלים, היה לי ברור שהקריירה שלי חייבת להתחיל בתואר ראשון. חשבתי ללמוד כלכלה, בסוף הלכתי ללמוד תקשורת, ובשורה התחתונה הייתי כבויה. כי זה לא באמת עניין אותי. אז המחשבה שאני עכשיו 3 שנים מקדישה כל כך הרבה זמן ומשאבים ללמוד משהו שהוא לא מעניין אותי רק בשביל שורה בקורות חיים, עשתה לי קווץ' בלב. ואז נכנס לחיי האביר הבריטי על הסוס הלבן, או יותר נכון בתוך המסך, קראו לו קן רובינסון. הוא העביר הרצאה בשם Why Schools Kill Creativity. זה TED Talk שנכון להיום יש לו 24 מיליון צפיות, ואני לא מופתעת מזה. אני די בטוחה שלפחות חצי מהצפיות האלה הם שלי. כי מאז שאני ראיתי את ההרצאה הזאת, אני אילצתי כל אדם שפגשתי לראות את זה. וכמובן הייתי יושבת ביחד איתו כדי להיזכר. מה היה כל כך מהפכני מבחינתי בהרצאה שלו? זה הרעיון שהמסלול שלנו הוא לא ליניארי. כלומר, אנחנו הרבה פעמים, חברתית יש לנו איזה מין תפיסה שאני צריכה להציב איזשהו יעד, להחליט אם אני רוצה להיות רופאה, מורה או עורכת דין, ולפי זה מחליטים לי, המסלול שלי בעצם קבוע קדימה, מה אני לומדת, ואחר כך במה אני עובדת. ובפעם הראשונה הייתה לי הבנה שכל מה שאני צריכה לעשות, זה להבין במה אני טובה, או מה מעניין אותי, וללכת על זה. משם ייפתחו לי מקומות תעסוקה. אז בהתלהבות כזאת נטשתי את התואר שלי, שגם ככה לא סקרן אותי במיוחד, ויצאתי לדרך של מה אני רוצה לעשות. בתוך הדרך הזאת שיתפתי אחרים, אמרתי להם: תשמעו, אני יודעת שמה שמעניין אותי זה לעזור לאחרים להעביר את הנוכחות שלהם, להביא אותה לפרונט. אמרתי, אני רוצה לאמן מנכ"לים. אני רוצה משהו כמו TED Talks. עכשיו, היום בדיעבד זה נשמע לי קצת תלוש. מישהי שעוד לא למדה משהו, כבר יודעת שהיא רוצה להביא מנכ"לים לפרונט שלהם. ובאמת איזשהו חבר בארוחה שיקף לי את זה יפה מאוד לפרצוף. הוא אמר לי: לוי, תשמעי, את חכמה, את חדה, למה את מבזבזת את הזמן על חלומות שלא התגשמו? ואותי זה מאוד ערער. המחשבה הזאתי, שאולי עוד 10 שנים אני אסתכל אחורה ואני אגיד כל האי-ודאות הזאתי וכל הדרך הזאת שיצאתי עליה, ובסוף אני בלי כלום ביד. לשמחתי, אני 10 שנים אחרי, והנה אני כאן בפורום הזה. זו מבחינתי סגירת מעגל מאוד מאוד מרגשת. היכולת שלי להסתכל אחורה ולהגיד: אני עובדת כבר 6 שנים בעולמות האלה של תקשורת ופרזנטציה. אני נמצאת בחברה הכי מדהימה שיש בעולם, גם מבחינת חומר אנושי וגם מבחינת העשייה. ובאופן מאוד מעניין, התהליך הזה שאני עברתי של אי ודאות, הוא תהליך דומה למה שהדוברות של TED צריכות לעבור. ולכן קראתי לזה גם לצאת מהתבנית. מה שזה באמת מצריך זה לצאת ממה שהתרגלתי לחשוב עד עכשיו, ממה שהחברה הסלילה לי, ממה שאני יודעת. והדוברות של TED בדרך כלל באות, כלומר כל דובר שמגיע לאיזשהו תהליך הכנת דוברים, אבל במיוחד TED, כי הן מנוסות, יש להן מפעל חיים. אז הן בדרך כלל מגיעות כשהן כבר יודעות מה הן עושות, מה הן רוצות להגיד: כן, הרציתי כאן והתראיינתי פה, ופתאום יש שלב שהן מבינות את זה, שיש להן 12 דקות וזמן לרעיון אחד. איך עושים את זה? ואז תמיד מגיע השלב שהן אומרות: אני מרגישה שיש לי בשלב הזה פחות ממה שהיה לי בנקודת הפתיחה. בהתחלה היה לי איזושהי הרצאה, ועכשיו פירקנו את זה כל כך שאני כבר מרגישה שאני בלי כלום. זה שלב מאוד מערער בתהליך. כמו בשלב הזה שהחלטתי לנטוש את התואר, אבל עוד לא ידעתי מה אני עושה. אז אני אומרת להם שזה כמו שיפוצים. כמו שיש את השלב הזה שאחרי הוויז'ן הגדול והיפה אני מוצאת את עצמי עומדת מול הריסות של בית, אז ככה יש את השלב ההוא שאנחנו צריכות לעמוד רגע מול האי-ודאות הזאת כדי שהטקסטים באמת יצאו מהתבניות שלהם. למה? כי אנחנו לא רואות בעצמנו את מה שקורה מחוצה לנו. יש לזה שם אפילו, קוראים לזה Cognitive Blind Spot. זה אומר שאם אני נוסעת כל יום על אותו כביש ראשי, גם אם יבנו איזשהו כביש עוקף חדש, אני לא יודע לנסוע עליו, אני כבר לא אראה אותו. אז בתוך תהליך כזה שרוצים לצאת מהתבניות ולהיות יצירתיים, צריך לעבוד עם עוד בן אדם, צריך לשאול. אז הטיפ זהב שלי לכל מי שבונה איזושהי הרצאה, ובמיוחד לנשים שגם צריכות לעצב איזשהו TED Talk: אל תעבדו לבד.
כדי לצאת מהתבניות, תמצאו לכם את מי שייתן לכם קונטרה, שישקף לכם, שישאל אתכם, רגע, צריך לדבר על זה? רגע, אולי אפשר לקצר את זה? אולי תפרטי עוד על זה? וואי, יהיה יותר מעניין אם תספרי על זה בצורה הזאתי. אז, כדי שנוכל להעביר הרצאות שהן באמת חדשניות, באמת מביאות אותנו לתוצאות הכי הכי מדהימות, אל תעבדו לבד, כדי שתוכלו לצאת מהתבניות.